עוברים עכשיו ליערה זרת במשכן הכנסת. שלום יערה. שלום שי, תודה רבה. כן, אנחנו כאן במשכן. עדיין קוראים פה דברים, יש ועדות שמתנהלות. פתיח, מתחילים. שלום לירן לוי. שלום. מה העניינים? מה קורה? כתב המשטרה של וואלה ניוז. תודה שאתה איתנו, תלווה אותנו כאן מרבית השידור. אני אשתדל, מרבית אתה השידור. אתה מתעדכן, אני מבינה. אני מתעדכן, כן. אני בדיוק ראיתי שלדעתי הבחירות האלה כבר הוכרעו. כן. אפשר לבטל. חברת הכנסת אדיר כמאל מריח מיש עתיד לוקחת פסק זמן מהחיים הפוליטיים, ולא לא. תרוץ ברשימת יש עתיד לכנסת. אוי לא. אפשר לקפל פה את העניינים. אפשר, אוי לא. אבל זה כן... אתה יודע, אין לי בעיה אישית נגדה, אבל האנשים האלה, חברי כנסת פרלמנטרים חדשים, כל אחד מגיע, יוצא, כבר הלכתי לאיבוד. היום התפטרה עוד אחת, ויבוא עכשיו מישהו חדש לעוד איזה שבועיים, וראשי ועדות, אנשים שלא כיהנו יום אחד כחברי כנסת, פתאום ממונים מיד להיות ראש ועדה. כאילו, בוא, עבודה פרלמנטרית זה, אתה יודע, יש פה המון עשייה, המון עבודה, המון הבנה של העבודה הפוליטית. כן, ככה, ממונים. נכון מאוד, וחבל. טוב, נפתח עם הדברים שקורים בגזרת ראש הממשלה נתניהו כמובן. וקורים. עורכי דינו, ובואו נצטט את הדברים, בעצם מבקשים מבית המשפט לדון בביטול כתב האישום. הם נותנים כל מיני סעיפים, בין השאר העובדה שלא המציאו אישורים, שהפרקליטות לא המצאה את האישור של היועץ המשפטי לממשלה בכתב לפתוח בחקירה. אלא זה נאמר בעל פה לראש הממשלה, שבועיים לפני החקירה. כן, אנחנו נעסוק בזה בהמשך. יהיה לנו את דוקטור ביטון, הוא משפטן, והוא יסביר לנו את כל הנושא הזה, באמת נושא מרתק. ועוד, אתה יודע, ועוד כל מיני נקודות שהם העלו, עורכי דינו של ראש הממשלה, למה לבטל את כתב האישום. הדבר הזה מעורר הרבה שיח בשעה האחרונה. יש שם איזושהי, בין השאר העלו עורכי ראש הממשלה, עורכי דינו של ראש הממשלה, שגם האופציה של בקשת חסינות כחבר כנסת מהכנסת נשקלת. אז מיד אני רואה את הכותרות, ראש הממשלה שוקל, ראש הממשלה שוקל. אני לא יודעת אם ראש הממשלה שוקל, אבל הדבר הזה מונח במכתבם של עורכי דינו. אבל אם אפשר לייצר כותרת ולהוציא לא, הכותרת, להוציא פוש. כן. אז למה לא, את יודעת? הכותרת יש באמת. השאלה אם ראש הממשלה משתמש בזה ואומר לבית המשפט, תקשיבו, יש לי זכויות, אני ראש ממשלה ואני אזרח פרטי, יש לי זכויות שונות, והוא מציג הכל על הכתב. האם הוא באמת שוקל? לא יודעת. לא יודע, אבל אני חושב שלפחות בסיבוב הזה, עם הטענה הזאת לבקשת ביטול כתב האישום, אני לא שופט ואני לא בבית משפט, אבל כן. נראה לי, בואו נרגיע את הצופים, כנראה, או שלא נרגיע, כנראה ש... אני לא חושב שיבטלו את כתב האישום, לא על זה לפחות. אני אגיד לך, לא בטענה הזאת. בהתחלה שהם ביקשו לבטל את כתב האישום, לפני כמה... אז זה היה נשמע כאילו המון אנשים הרימו גבה, על מה אתם מדברים? עכשיו שהם מבקשים, פתאום כבר מצטברים דברים, אתה אומר, אוקיי. כן, אבל תראי, אם ראש הממשלה רוצה לבקש מה שנקרא הגנה מן הצדק, אוקיי, ושכתב אישום הזה באמת יבוטל, הוא צריך להביא כמה וכמה ראיות, תומכות, דברים מאוד חזקים שמראים שבאמת לא, איך שאומרים, תפרו לו תיק, לא נעשה איתו צדק, לא פעלו איתו פה בתמימות, אז באמת צריך להביא דברים מאוד חזקים. כרגע אני עוד לא רואה את זה קורה, כרגע משפט להערכתי ימשיך להתנהל, אומרים שהוא גם מנסה לדחות את הדיון שקבוע לחודש מרס, בסדר, גם שמעתי היום בבוקר הרבה מאוד תלונות על עורך הדין אבי חימי, לשכת עורכי הדין, שביקש, הוא אמר, מתוך, כמו שהוא אומר, מתוך רצון להגן על עורכי הדין, לבטל דיונים בבתי משפט, ואז מיד קישרו את זה כאילו הוא שליח של ראש הממשלה. וואו, זה נהיה מטורף, וואו, כאילו וואו. אתה לא יכול להגיד שום דבר, שום אתה דבר. לא יכול לדבר בצורה עניינית. אני נמצא בבתי משפט השלום, המחוזי, מגיע לדיונים, רואה מה קורה. מתוקף עבודתך. מתוקף עבודתי, צפיפות גדולה. לפעמים יש שופטים שבכלל לא מאפשרים לעיתונאים להיכנס, זאת אומרת, לאולם, או לאחד, שניים, רק בגלל הקורונה, ויש שופטים שיותר מאפשרים, ואז את רואה אולם צפוף, לא שומרים על מרחקים, ואנחנו רואים את קצב ההכפלה עם המוטציה הבריטית. נראה לי שלא יקרה שום דבר אם זה יידחה, זאת אומרת, להידחה הדבר הזה, אבל אני חושב שלבוא ולתקוף את עורך הדין אבי חימי בצורה כזאת, אפשר גם להיות קצת ענייני, לא כל דבר... יש אנשים אחרים שהייתי מייחסת להם דברים... לא כל דבר קשור לנתניהו, וגם אם... זאת אומרת, אני לא חושב שיהיה לו איזה רווח מאוד גדול אם זה יידחה בעוד חודשיים, שלושה, זה לא הסיפור. פשוט מדובר פה באמירות שמנטרלות את ה... את הדיון הענייני במדינת ישראל, וזה נורא. אין דיון ענייני. זה קורה גם בפוליטיקה, זה קורה בתקשורת, זה קורה בכל מקום. אין דיון ענייני. תגיד, מה דעתך על הסגר? נכנסים מחר ב-12 בלילה לסגר? תראי,
צריך להגיד, מבאס מאוד. אני זוכר... מבאס? אני לא, שנייה. אני זוכר את פרופסור, הפרויקטור הקודם שהיה, את פרופסור רוני גמזו. כן. בסוף הסגר השני, כשהוא עזב, לפני שהוא עזב את תפקידו, אמר, זה הסגר האחרון, לא יהיה יותר סגרים, ואנחנו עוד פעם רואים סגר. אני כן חושב שנעשו, כן נעשו כמה טעויות, לצד ההצלחות המדהימות של מבצע החיסונים, כן, הנושא הזה של ההפקרות בגבולות והפתיחה של דובאי, אני חושב שזה היה אולי לא נכון. אני באופן אישי, יש לי יום הולדת בשבוע הבא, זה קצת מבאס אותי. מזל טוב. תודה, זה קצת מבאס אותי, אבל בהינתן שלא פעלו בצורה מספיק נכונה כדי להפחית את התחלואה כבר אז, ואולי באמת לפעול לפי שיטת הרמזור, אנחנו כרגע נמצאים במצב שאין מנוס מסגר. בניגוד לכל מה שלהקת, הכל סבבה. להקת הכל סבבה. כן, אני פשוט רואה את פרופסור חגי לוין, שהוא באמת, הוא, אתה, הוא איש מקצוע, הוא אפידמיולוג מצד אחד. אבל מצד שני, אתה רואה שהוא, כשואלים אותו, אז מה צריך לעשות? הוא אף פעם לא נותן את התשובה של מה באמת צריך לעשות. הוא נורא אוהב לשבת, ואגב, לא רק בהקשר הזה, בכלל בהקשרים אחרים, הוא נורא אוהב לשבת ולהגיד מה צריך לעשות. לא מה צריך, זאת אומרת, כמה המצב גרוע, לא מה צריך לעשות. וקצת קשה לי עם אנשים ש... אתה יודע, רם שפע, חבר הכנסת רם שפע, הוא הדוגמה ל... ממשיך דרכה של יפעת שאשא ביטון, צריכה לומר. כן, הוא הדוגמה לסמכות ללא אחריות. חסר אחריות. החלטת הממשלה, נפתחו בתי הספר, שמעתי את דוקטור אפללו, הראינו את זה גם אתמול בשידור. גם השר גלנט, אגב, חסר אחריות. לא, לא, אבל אני רוצה את ההבדל בעניין הזה. השר גלנט ישב בישיבת ממשלה, הממשלה החליטה משהו, הוא קיבל את החלטת הרוב. רם שפע הפך את ההחלטה בוועדת חינוך. נכון, אבל הוא התנגד, אבל הוא ישב במהדורה והוא אמר, אני לא אתן, ובוא, עם כל הכבוד, בוא, אני חושב, אתה יושב בתוך ישיבת ממשלה, אתה מכיר את הנתונים, ואני חושב שהדבר הזה הוא פשוט בלתי מתקבל על הדעת. זה טוב שיש את הכנסת והוועדות של הכנסת שמפקחות, צריכות לפקח על עבודת הממשלה, ואת יודעת מה? לשדרג אותה. פה לא מנסים לשדרג את עבודת הממשלה, מנסים להכשיל אותה. לירן לוי, אתה נוטש אותנו עכשיו? כן, אני הולך... תסביר. כן, אנחנו, עכשיו אנחנו נשמע מהמשטרה, אני הולך לשמוע מהמשטרה מה, איך בדיוק היא הולכת לאכוף את הסגר הזה, ראינו את חוסר האכיפה, את מה שנקרא בפייק סגר הזה, אני הולך לשמוע איך בדיוק הם הולכים לעשות את זה, רבע שעה. תחזור לכאן, תדווח לנו בדיוק מה קורה, תודה רבה לירן לוי. ושלום לחבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס. שלום וברכה. מה נשמע? מצוין, ברוך השם. פגרה זה תמיד זמן לחשוב מה נשמע. אבל אני ביקשתי לדבר איתך על משהו שאני עוקבת אחריו כבר תקופה ארוכה, וצריך להגיד שאתה נלחמת עליו כאן בכנסת, חוק הגיבורים. חוק הגיבורים, אתה יודע מה, בגלל אותם גיבורים, בוא תסביר לנו את הדברים. לפני בדיוק שנה, כולם זוכרים את האסון בנהריה. שיטפונות, ואז משפחה לכודה בתוך רכב. עובר אזרח, מוטי בן שבת, זיכרונו לברכה, רואה את המשפחה במצוקה. הוא לא חייב לקפוץ למים, הוא לא בהכרח משוכנע שהוא יודע לצאת מהמים, מציל את אותה משפחה, אבל תובע ונפטר. עכשיו, זה סיפור שזעזע מדינה שלמה. ראש הממשלה, הממשלה הגיעו לבית לנחם, הבטיחו הבטחות, אבל בסוף נגמר השבעה, נגמרים השלושים, המשפחה מתמודדת לבד עם האסון. והשר דרעי היה שם וניחם ואמר, צריכים לחשוב איך אנחנו יודעים לעזור למשפחה באופן אמיתי יותר. ואז עלה הרעיון של חקיקת חוק הגיבורים, שזה בעצם מתגמל את אותן משפחות, מכיר בזכרם של אותם גיבורים, ואת יודעת שבסוף, אם לא, אין תגמול גם כספי, אז אין לזה הערכה באמת אמיתית. הכסף הוא לא העיקר, הוא לא יחזיר את הילד הביתה, אבל זה סוג אמירה שמדינת ישראל מכירה באותם אנשים. ואז היה כמה חודשים גם שלא היה הבחירות, ואחרי כמה חודשים שלא היה ועדת שרים. אבל דווקא שלא היה ועדת שרים, החוק הזה עבר בטרומית, ובאמת פחות מחודש, אתמול העברנו את זה לקריאה שנייה ושלישית במליאה. מדהים. מדהים, נכון. זה עבר אתמול. תגיד, איך הצלחת עם כל הפריטטיות הזאת וכל הזה? אז האמת היא, בגלל שהיה תקופה של חוסר ודאות, אז לא היה ועדת שרים, אז מי יבוא למליאה ויתנגד לכזה דבר? היו כאלה שהרימו קשיים, אבל אף אחד לא מעז לבוא במצלמה, כמו שאומרים, במליאה, להגיד, אני נגד החוק הזה. כי זה חוק הגיוני, הוא צודק. אגב, חתומים עליו מכל המפלגות. ראיתי שגם אחמד טיבי בירך. נכון, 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 בהחלט. יהודים וערבים, כולם כאחד. אגב, מיכאל בן זיקרי, זיכרונו לברכה. מיכאל בן זיקרי, זיכרונו לברכה, זה עוד אירוע מדהים, בוא נזכיר אותו. שהלך והציל משפחה לא יהודית, כן? והוא לא... מחורה. נכון. והלך, והוא לא שאל מי הם. הלך והציל, וגם את זכרו צריך להכיר ולתגמל את בני משפחתו. עכשיו, אז זה כמו שאמרת,
קואליציה, אופוזיציה, יהודים וערבים, כאחד, כולם תמכו בחוק הזה. ובאמת היה לחץ מאוד מאוד גדול שלי על ועדת העבודה והרווחה להתכנס פעם ראשונה לקריאה ראשונה, ואחרי זה לקריאה שנייה ושלישית. וצריך בוא נגיד גם מילה טובה ליריב לוין, יושב ראש הכנסת, שבאמת עשה, נתן לי את היכולת ואת הגז על מנת לקדם את החוק הזה כמה שיותר מהר, והוא קודם. אתה יודע, באמת, כמו שאמרתי, עקבתי אחרי הדבר הזה. בתקופה כזאת, זה גם אמרנו נדיר בגלל הפריטטיות, אבל גם היה מהיר יחסית. מאוד. יחסית מהיר להעביר הכל, ועדה, קריאה שנייה, קריאה שלישית. בכל זאת, אני מניחה שרוב הצופים לא מכירים ממש את עבודת הכנסת של העברת חוק. מה כרוך בדרך, מה... אז איך אתה הצלחת לנהל את זה? האמת היא שהייתי מוקד בזה. ואני מתעכבת על זה, כי זה חוק שהוא באמת, אני עקבתי אחריו מהרגע הראשון, הוא באמת סופר סופר חשוב מבחינתי. תודה. אז האמת היא שהיינו חודש שלם רק על החוק הזה. זאת אומרת, מהטרומית, ואז ההכנה לקריאה ראשונה, וראשונה במליאה, ושנייה ושלישית בוועדה, ואחרי זה במליאה. כל אחד כזה... זה עוד פעם קופץ לך מישהו שמקשה, ומשרדי הממשלה לא עושים חיים קלים, וכל אחד מלך תקשיב, אני מוכן לשפר את זה, רק תדחה את זה לכנסת הבאה. איך אומרים? האויב של הטוב זה הטוב מאוד. רצינו את החוק הזה, קיבלנו את החוק הזה וקידמנו את החוק הזה, אבל אנחנו נשלים אותו בתקנות מפורטות יותר, ואמר לי מנכ״ל הביטוח הלאומי, שהוא יכול תוך חודש, חודש וחצי, להביא לוועדה כבר תקנות. וואו. זאת אומרת שאנחנו יכולים תוך חודש וחצי מהיום כבר, שאותן משפחות כבר יראו את התוצאות של החוק הזה. מדהים. הזכויות מושוות למה? זהו, אז בהתחלה היה לנו מחשבה להשוות אותם לגורמים אחרים. הייתה התנגדות של ההשוואה, ולכן אנחנו החלטנו לתת להם ערך בפני עצמה, חוק הגיבורים, יש להם מעמד בפני עצמו, שהשר, בעזרת השם, יקבע מה התגמולים, מה הזכאויות של אותן משפחות. אנחנו ננסה שזה יהיה כמה שיותר, כי מגיע לאותם אנשים. וזה כל אדם, גם לעתיד, לא עלינו שלא נדע יותר דברים כאלה, אבל כל אדם שמאבד את חייו כשהוא מנסה להציל אדם אחר. נכון, אבל אנחנו בקריאה השלישית הכנסנו או נפצע. גם אדם שנפצע, שר העבודה רשאי לתקן תקנות לתגמל את אותו אדם. אם זה לדאוג לבריאות שלו, אם אין לו ביטוח רפואי, שהמדינה תיקח את זה על עצמה. יש המון המון רעיונות. אני חושב שאדם שלח להציל, לא בן משפחה, אדם שהוא לא מכיר בכלל. המדינה צריכה להגיד, אין לו ביטוח רפואי, אני לוקחת את זה על עצמי. זה פרוטות, אבל יש פה אמירה, אנחנו כעם יהודי, כעם שערב זה לזה, שחייבים לאמץ את החוק הזה. ולכן אפשרנו בחוק, בקריאה השלישית, לשר, גם בנפצע, ולאו דווקא איבד את חייו. לזכרו של מוטי בן שבת וזכרו של מיכאל בן זיקרי וכל הגיבורים שבאמת הקריבו את חייהם, אני רוצה לשאול אותך, תראה, אני מכירה את העשייה שלך פחות או יותר, מה שאני מצליחה לעקוב, גם השדולה למען הר הזיתים וכו'. הרבה דברים הולכים להיקטע עכשיו בבחירות האלה. וואו. בוא תן לנו משהו ש... רק נסביר מה הבחירות האלה עושות בעצם. ניתן לך דוגמה פשוטה. יש לי הצעת חוק שעברה בטרומית במליאה. שהצעת חוק הזאת אומרת שאדם שעוקץ קשישים או בעלי מוגבלויות, שהיום הם יוצאים באפס עונש. אדם הולך, גונב כרטיס אשראי של זקן או זקנה, הוא חי על חשבונם 5-6 שנים, ומהביטוח המעט שהם מקבלים, הם לוקחים להם את זה. היום הם יוצאים מאוד בזול בבתי המשפט, עם אפס כנסות, בסוף מתנדבים 3 חודשים שירות באיזה עמותה, ויוצאים מדרך... אין רתיעה אמיתית. ואני הגשתי הצעת חוק שעברה טרומית, לחייב את בתי המשפט בעונש מינימום. מינימום. לצערי הרב. אגב, זה גם הדרישה שהיה לגבי התעללות בפעוטות. נכון. וגם בהתעללות בבעלי חיים. העונש מינימום זה משהו שאולי נראה לי שאתם עכשיו מבינים יותר נבחרי הציבור, שהוא חייב להיות, כי אז בתי המשפט עושים איזושהי החלטה ביניהם לבין עצמם ונותנים עבודות שירות. יש החלטות הזויות. אני ראיתי פסקי בית משפט על אדם שעשק כמה קשישים במשך שנים רצופות, 10,000 שקל קנס, 6 חודשי שירות באיזה מקום. אין רתיעה אמיתית. מה מוביל אדם נבל לפחד מלעשות את הדבר הזה עוד הפעם? שום דבר. ואני אומר לצערי הרב, שר המשפטים לקח את הצעת חוק הזאת וחייב אותה לעבור בוועדת הכנסת עוד פעם, ושם זה נתקע. אם היינו יודעים, אם לא היה לי את הפריטטיות שהיה לנו, ידענו להעביר את זה לוועדת חוקה, היינו היום בקריאה שלישית, היום אותם נבלים שברגע זה מטקסים מצייך לגנוב את אותו רמאי, את אותו זקן, סליחה, הם היו חושבים פעמיים. לצערי הרב, החוק הזה לא עבר. זה דוגמה קטנה. טוב, אז אני יודעת על השר ניסנקורן אותו דבר. חוקים נוספים, הצעות חוק נוספות שהיה עונש מינימום, גם הוא טרפד. יש שם עניין עם העונש מינימום, הוא לא רוצה להגביל את השופטים, זו אני אומרת. אבל בסדר, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, אנחנו נראה אותך בהמשך פה בכנסת הבאה, בעזרת השם.
אני לוקחת את זה על עצמי. נקווה שנעשה את זה איפה שנהיה. תודה רבה לך. תודה, תודה. ומצטרפת אלינו חברת הכנסת מיכל קוטלר וונש, כבר לא כחול לבן. בבקשה. תודה, יערה. כבר לא כחול לבן. עדיין כחול לבן בעצם, בבחירות הבאות. בכנסת הקרובה לא כחול לבן, בכנסת הזו חברת כנסת, כן. אבל מתאמת פעולות הכנסת בסוגיית בית הדין הלאומי בהאג, עדיין. כמובן, כמובן. כן. זאת אומרת, הכנסת ממשיכה לתפקד, חשוב גם שכולם יבינו את זה. כן, למרות הפגרה. לא רק למרות הפגרה, אני אגיד, עם שיבוש משמעותי מאוד בכלים הפרלמנטריים שיש באמתחתנו, אבל הכנסת ממשיכה וחובה שהיא תמשיך לתפקד, אנחנו לא בוואקום טוטלי, והתפקיד הזה הוא חשוב ביתר סט, כיוון שאני אומר שלתפקיד התובע או התובעת הבא, מתקיימות בחירות מאוד מאוד משמעותיות בחודשיים הקרובים. זאת אומרת, עד שאנחנו נהיה בכנסת הבאה, התפקיד הזה כבר יוכרע, ולתפקיד הזה יש השלכות מאוד מאוד חשובות. לא רק על אזרחי מדינת ישראל, כולל אלה שאולי יועמדו לדין בהנחה או אם התובעת תחליט שניתן להעמיד את מדינת ישראל לדין על הפרה ועל פשעי מלחמה במהלך צוק איתן, אלא גם ודווקא כלפי שאר העולם שאמון ומחויב למימוש הדין הבינלאומי, זכויות האדם, כולל המדינות שכן חברות בבית הדין הבינלאומי בהאג, ושיודעות שדרושה בו רפורמה. אסור לנו להוריד את האצבע מהדופק בעניין הזה. אסור לנו להוריד את האצבע מהדופק, והתקופה הקרובה היא מאוד מאתגרת, גם כיוון שאנחנו לא מתפקדים בוועדות השונות, וגם כיוון שמדינת ישראל בעצם ברגע שהיא יוצאת לבחירות נמצאת במין סוג של מערבולת. מערבולת, כן. ואין לנו את הפריבילגיה הזאת. אבל אני ככה, אוקיי, אני שנייה מתעכבת איתך על זה. זה חודשיים קריטיים בגלל המינוי הבא, או בגלל שמי שנמצא כרגע בתפקיד יכול ככה לגנוב סוסים לפני הרגע האחרון? את צודקת, זה שילוב, בעצם יש פה צומת מאוד מרכזית, ואני אגיד עוד דבר שלא הזכרת אותו, וזה הכניסה של נשיא חדש לבית הלבן. יש כל מיני סיבות, אנחנו לא יודעים את כולן, מדוע אנחנו עדיין ממתינים להחלטה. בעצם ההחלטה הזאת, אנחנו עושים ריפרש על העמוד כל יום של בית הדין הבינלאומי בהאג, ההחלטה כבר האמורה הייתה להינתן. יש סיבות ככל הנראה שממתינים עם נתינתה, להשלכותיה הם כבר עכשיו. זאת אומרת, לא משנה מה תהיה ההחלטה, עצם זה שדנים בנושא שבעצם מפר את כל עקרונות היסוד של בית הדין הזה, עקרונות היסוד של הדין הבינלאומי, כמו למשל סמכות. עצם הסמכות של בית, זה מה שמוטל בספק כרגע. אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה אנחנו מתייחסים אליהם? באמת, שאלה תם. למה אנחנו מתייחסים אליהם? זו שאלה מאוד מאוד חשובה. היא לא שאלה תם. אני מזכירה לך שאנחנו חיים במדינה שבה שמום היה הנרטיב שעיצב את ההבנות שלנו בנושא הדין הבינלאומי, בנושא המוסדות שאמונים על קיום הדין הבינלאומי, למרות שהעקרונות של הדין הבינלאומי והמוסדות הללו הוקמו, אני אומר, ממש על השמדת העם שלנו. זאת אומרת, אם מסתכלים על השנים שבהם הוקמו המוסדות הללו ונכתבו העקרונות הללו, אנחנו... אז למה בכל זאת? אז אני אגיד למה. ואני אומרת את זה גם בוועדות השונות, בוועדת חוץ וביטחון, וגם במאבקים השונים שאני מנהלת, גם מפה מתוך הכנסת, המאבק נגד האנטישמיות, גם בפלטפורמות הדיגיטליות, וגם במסגרת התפקיד הזה שמוניתי אליו באמת בפעם הראשונה, להיות אמונה על נושא בית הדין הבינלאומי. הסיבה שזה חשוב ושזה הכרחי זה שמתנהלת מלחמה נגד מדינת ישראל. אפשר לדבר על מתי היא התחילה. אבל מתנהלת מדינה, בטח ובטח מאז 2001 בוועדת דורבן, שהאסטרטגיה ששם הוכרזה היא מלחמה שתשתמש בכלים המשפטיים והתודעתיים, מלחמה על הלבבות והמוחות של כל תושבי העולם נגד עצם הלגיטימציה של מדינת ישראל להתקיים. המלחמה הזאת היא לא מלחמה שאנחנו רגילים אליה. היא לא מלחמה של טילים, והיא לא מלחמה של טול, והיא לא מלחמה של מורקים, אבל מלחמה מתקיימת בזירה הבינלאומית. היא מלחמה שיש לה השלכות על חוסנה ועל קיומה של מדינת ישראל. ושם חשוב מאוד שאנחנו לא רק נאשרר את הדין הבינלאומי ונבין את עקרונותיו, אלא נדרוש את יישומם. מה שאני קוראת לקום מספסל הנאשמים, שמדינת ישראל יושבת עליו. הדוגמה לכך, הראיה לכך, זה רשימה של בין 200 ל-300. הנה, אז זה הנושא הבא שלנו, באמת. אוקיי, תספרי לנו על אותה רשימה שגובשה. 300 ישראלים. קודם כל זה לא חדשות, זה כבר בעצם, כבר מיולי נודע, היה כבר פורסם בתקשורת, שהצורה שמדינת ישראל מתמודדת, זה רק סימפטום. אני אומרת, זה לא חדשות בכלל. כן. זה סימפטום של הבעיה, זו לא הבעיה. גובשה רשימה סודית,
מרבית האנשים שנמצאים ברשימה הזאת אינם יודעים שהם נמצאים עליה, חוץ מאנשים מאוד מאוד עם פרופיל גבוה, ראש ממשלה, רמטכ"ל לשעבר, שרי ביטחון לשעבר, נמצאים גם הם ברשימה, שאם תחליט התובעת של בית הדין הבינלאומי בהאג, שאכן צריך להעמיד לדין את מדינת ישראל על מה שנקרא, מה שהם קוראים פשעים, פשעי מלחמה, אזי עשו איזשהו תחשיב, מי יהיו בין 200 ל-300 האנשים שיעמדו אכן לדין. מדובר על לוחמים, מדובר על בכירים בצה"ל. כמובן, מדובר, יכול מאוד להיות שגם על מילואים. מילואימניקים, זאת אומרת, גם לא חיילי סדיר. זה יכול להיות מה שחשוב מאוד שנבין, שזה יכול להיות כל אחת ואחד מאזרחי מדינת ישראל. ואזרחי מדינת ישראל צריכים לדעת שמדינת ישראל יודעת להתגונן בכל מלחמה. ואני מתארת פה עכשיו מלחמה. מלחמה שהכיפת ברזל שלה הם עקרונות הדין הבינלאומי. כיפת הברזל של המלחמה הזאת הם עקרונות כמו סמכות, ואחריותיות, והדדיות. ויש פה עקרונות שאנחנו צריכים להכיר אותם ולהפעיל אותם, ואני אגיד יותר מזה. כן. אנחנו צריכים לרתום לזה ופה אנחנו מדברים בכנסת, לרתום לזה את עמיתינו ועמיתותינו בפרלמנטים ברחבי העולם. Mm-hmm. יש לנו הזדמנויות פורמליות ובלתי פורמליות, גם עכשיו, כשיוצאים לפגרה, לדרוש מהם לקחת אחריות ואחריותיות, קודם כל כמי ש... אמונים על המוסדות האלה, כמי שתורמים למוסדות האלה. במקרה של בית הדין הבינלאומי בהאג, אמנם אנחנו לא חברים, אבל יש מדינות שהן כן חברות, וגם יש מדינות שהביעו את דעתן, הגישו את עמדתן, שפלסטין איננה מדינה, ולכן אין סמכות לבית הדין הבינלאומי, ובית הדין הבינלאומי מתעלם מעמדתן. וואו. זה מקעקע את כל התשתית שעליו יושב בית הדין הבינלאומי, ובעצם כל המשפט הבינלאומי. את בשיתוף פעולה עם גלעד ארדן? אז כמובן שגלעד ארדן, מה שהוא עושה באום זה לייצג את הנושאים הללו באום, שהוא אחד המוסדות. ואגב, מי שעוקב יודע שרק בשבועות האחרונים, באום עברו 17 החלטות נגד מדינת ישראל. ובעוד שבשאר העולם, בעת הזאת, בעת של המשבר הכלכלי, בריאותי, הגדול ביותר שאנחנו, ועם כל מה שאנחנו רואים שקורה סביב העולם, שאר העולם זכה לשבע החלטות. מדינת ישראל זכתה ל-17 החלטות נגדה. יו. אז לגלעד ארדן יש תפקיד מאוד מאוד חשוב באום. יש לו עבודה, את אומרת. אבל זה הוא רק גוף אחד בתוך המנגנון הגדול הזה, שאם דיברתי על דרבן, האסטרטגיה ליישום המלחמה הזאת, היא מתנהלת בזירות שונות, האום הוא אחד מהם. בית הדין הבינלאומי הוא נוסף. אז בואו נמשיך לבית בית הדין הבינלאומי בהאג. כמה אנחנו, מדינת ישראל, באמת, לא יודע, לא ישאל אם מצליחה, אבל באמת עושה את העבודה כמו שצריך לעשות אותה. לא ממקום של... לא ממקום כפוף ולא ממקום נכנע, אלא ממקום עוצמתי. אז אמרת הכל עכשיו, בסדר? ואני אומר את זה, אנחנו כבר דיברנו בכל מיני הקשרים, כן. ההכרח לייצר מדיניות הוליסטית, שקופה, שמיושמת באופן עקבי בכל תחום של החיים שלנו. זה נכון, זה נכון גם בזירה הבינלאומית. Mm-hmm. חשוב מאוד להבין את הדבר הזה. כל עוד אין גורם מתכלל, שגם, קודם כל, לא מתגונן, הוא לא, תחשבי על מה שאמרתי לך, רשימה סודית של מי שכבר יושבים על ספסל הנאשמים, לא יכולתי לבקש אנלוגיה טובה והם יותר. והם לא יודעים. והם לא יודעים. והם לא יודעים. לא יכולתי כן. לבקש אנלוגיה טובה יותר להכרח שאני מנסה לעורר אותו, לקום מספסל הנאשמים, קודם כל, כי הצדק איתנו. אבל יש הרבה מאוד נושאים שבעצם מתנקזים לתוך הדבר הזה. זה רק סימפטום, אמרתי. מה שקורה בבית הדין הבינלאומי בהאג הוא סימפטום אחד. אני יכולה לחבר לך גם, למשל, את המאבק להשבת החללים, הדר גולדין ואורון שאול והאזרחים, אברה מנגיסטו והישאם א-סייד. אותו סיפור בדיוק. ישנם עקרונות של הדין הבינלאומי במקרה הזה, הדדיות, שאנחנו לא מדברים אותם, אנחנו לא משתמשים בהם, והמדינות שתורמות לעזה את הסיוע ההומניטרי שהן תורמות, הן מחויבות לעקרונות הללו. אני לא מדברת על חמאס. תגידי, ברמה האישית, את רוצה להישאר נבחרת ציבור, או להשפיע מבחוץ בדברים האלה שאת עוסקת שהם סופר חשובים? קודם כל, תודה על השאלה, יערה. אני מאוד מאוד מקווה לזכות ולחובה להמשיך לשרת את הציבור ולשרת אותו מבית זה. בסופו של דבר, שינוי המדיניות וההבנה, גם מה שהצלחתי לעשות בשבעת החודשים הקצרים האלה בוועדות השונות, בחוץ וביטחון, בעלייה וקליטה, במאבק באנטישמיות, בשינוי התודעה והתפיסה, עצם זה שמוניתי לתפקיד הזה מתוך כנסת ישראל, והתחלתי קצת להכניס לתוך הבית הזה את ההכרח שכל חברי הכנסת יכירו את האתגרים. תגידי, וכחול לבן? עזבת כי זה לא ריאלי, או עזבת בגלל שאי אלו מחשבות על גנץ או דעות עליו? קודם כל זה לא אישי, את כבר מכירה אותי ואת יודעת שאני חושבת שזה חלק משינוי הפרדיגמה שחייב לקרות לנו בפוליטיקה הישראלית. זה לא אישי, וזה לא משנה גם מה היו הכוונות. אני עזבתי, וכך גם עדכנתי כשהחלטתי שאני לא ארוץ עם כחול לבן בבחירות הבאות, כיוון שהרעיון שבשמו יצאנו לדרך
אחדותה של החברה הישראלית פנימה, הערבות ההדדית ושיקומה, יחסי ישראל תפוצות מבחינתי, מעמדה של מדינת ישראל בזירה הבינלאומית, הדברים הללו שמובילים אותי בכנסת הזאת, והביאו אותי הנה, והביאו אותי להתחבר לכחול לבן, הרעיונות הללו הם חשובים מאין כמותם, היום ביתר סט. הביצוע כשל. ואם הביצוע כשל... אני כאילו, הראש שלי הולך לליכוד, אני... אז אני אומר ככה, אני אלך ואמצא את ביתי הפוליטי ומדברת עם האפשרויות השונות שמציעים לי מקומות בהם, ככל שאני אוכל לממש את הנושאים שבשמם אני נכנסתי לכנסת. אני לא מחויבת לאדם זה או אחר, אלא לרעיונות, ובסוף לציבור הישראלי. לקחתי לעצמי שלא שלט את הליכוד, זה מה שלקחתי. לקחתי עוד הרבה דברים מהרעיון, אבל לקחתי את זה. מיכל קוטלר וונש, בהצלחה גדולה, נמשיך לעקוב. תודה רבה שהתראיינת אלינו, והדברים החשובים, זה באמת הדברים החשובים. תודה. תודה, תודה ירה, תודה ליזמות. פרסומות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, הצטרף אלינו דוקטור רפאל ביטון, שלום. שלום יערה. שמחים שאתה איתנו, צריך להגיד, מבית הספר למשפטים במכללת ספיר. טוב, יש הרבה על מה לדבר. בחירה שלך על מה להתחיל, או מבקשת עורכי דינו של ראש הממשלה היום, או שנתחיל מאתמול, תגובת הפרקליטות לבית המשפט בעניין האישור לפתיחת חקירה שהיועץ המשפטי היה צריך לתת, וכפי שאנחנו רואים, לא ניתן איזשהו מסמך בעניין הזה. כן, טוב, צריך להגיד את הדברים בצורה ברורה. בעצם אתמול הפרקליטות לא קיימה את ההחלטה של בית המשפט בעניינו של נתניהו. בית המשפט קבע בצורה מאוד מאוד ברורה שהפרקליטות צריכה למסור את האישור שנתן היועמ"ש לפתוח בשלושת תיקי החקירה. הפרקליטות ניסתה עוד לפני ההחלטה לשכנע את בית המשפט שההחלטה ניתנה בעל פה, שאין צורך למסור אותה, ובית המשפט לא קיבל את העמדה הזו. מה שניתן אתמול הוא אישור שהאישור ניתן, אבל האישור עצמו לא ניתן. בסך הכל ניתן מין מזכר שכזה, שהיועמ"ש מילה ממש אתמול, ב-5 לינואר, שבו הוא אומר, היו דיונים, בדיונים האלה אני השארתי בעל פה. עכשיו, תגיד, מה זו השיטה הזאת של מזכר בדיעבד? טוב, המזכר הוא בדיעבד, אבל לפי היועמ"ש, את האישור הוא לא נתן בדיעבד, אלא בזמן אמת, הוא נתן אותו בדיונים. כן, כן, ברור, כן. מה, הבעיה המרכזית היא שקצת קשה להבין איך בתיק הכי חשוב בתולדות מדינת ישראל, אין תיק יותר חשוב, מדובר בתיק שהיה ברור מראש שיזרוק את ישראל לתוך משבר משפטי ופוליטי וחוקתי דרמטי, ומספרים לנו לאורך כל הדרך שהתיק הזה מלווה, והתיק הזה מנוהל, ומספרים לנו ש20 ומשהו פרקליטים מפקחים עליו, ורואים שהכל בזה, והם תמימי דעים אפילו. והנה אנחנו רואים שהחלטה על פתיחה בחקירה נעשית בעל פה. ברשותך, אם יש לך זמן, אני אסביר למה זה חמור. קדימה, כן, כן. קודם כל, חוק היסוד בסעיף 17, חוק יסוד הממשלה בסעיף 17, קובע לא תיפתח חקירה פלילית נגד ראש הממשלה, אלא בהסכמת היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו, לחוק היסוד, קודם כל זה חוק יסוד, זה לא איזה סעיף פרוצדורלי, ולחוק היסוד הזה יש מטרה. המטרה היא קודם כל שלא תיפתחנה חקירות נגד ראש הממשלה, שזה יהיה הכלל, שלא נפתחות חקירות, אלא בחריג. הרעיון הוא לצמצם כמה שאפשר את האירוע הלא רצוי הזה שבו אני, בזמן כהונתו, נחקר. הרעיון הוא גם שאם כבר תיפתח חקירה, אז יהיה ברור בדיוק לרשות החוקרת מהן הגבולות, באיזה עבירות לדוגמה היועץ המשפטי לממשלה מתיר לחקור, מהן המגבלות שהוא שם על החקירה. כלומר, העובדה שהאישור הזה ניתן בעל פה... וסליחה, דוקטור ביטון, באופן עקרוני, שלא כל שוטר או פרקליט זוטר החליט שהוא פותח חקירה נגד ראש ממשלה, שר או שופט, ברמה הבסיסית ביותר. כן. האמת היא שיגיד לך היועמ"ש, אין לה חשש, מפני שאני אישרתי את זה בזמן אמת. כלומר, אין חשש ששוטר זוטר יזם חקירה והתקדמה. איפה כן הבעיה? הבעיה עם אישור בעל פה היא שהיא פותחת פתח לאי-הבנות, והיא פותחת פתח למשטרה לסכל את מטרות חוק היסוד. בעצם, לפי שיטת היועמ"ש, מאוד מאוד אפשרי מצב, שבו בדיעבד הסתבר לנו שהתנהלה חקירה, לא מאושרת, ויגידו, קציני משטרה, אנחנו ישבנו בדיון וקיבלנו את התחושה שיש לנו אישור.
לא תהיה לנו שום דרך לוודא האם ניתן אישור ומה הן המגבלות שניתן. אני רוצה לקחת אותך, כמו שאומר איתן קאבל, לקחת אותך לפרוצדורה. אתה יודע, בעבודת המשטרה וגם בעבודת הפרקליטות, על דברים פשוטים ביותר, אם אתה לא ממלא זחד, זיכרון דברים, או דוח פעולה, או מזכר, על דברים שקרו בשטח, למשל, ראיתי את החשוד, הוא עשה כך וכך, ולכן אני מקשר אותו לכך וכך. על הדברים הפשוטים האלה, אם המשטרה והפרקליטות לא מציגים את זה בבית המשפט, השופט יכול להפיל את התיק, ממש ככה, לשחרר נאשמים, ממש ככה. אז איך בעניין כזה, כל כך קריטי, כל כך מהותי, היועץ המשפטי אומר, לא כתבתי מסמך, אין איזה אימייל, אין שום מסמך, אין מזכר, זה פשוט, אני לא מצליחה לתפוס את הדבר הזה. כן. האמת היא שאחד הטיעונים שנשמעים שוב ושוב, הוא שחוק היסוד עצמו רק קובע שנדרשת החלטת הסכמת היומש, אבל הוא לא קובע שנדרשת הסכמה בכתב. כן, נכון, צריך לומר, נכון. אני חושב שאין מה להתעלות בדבר הזה. קודם כל, מדובר בחוק יסוד, הוא לא עוסק בעניינים של פורמליסטיקה, הוא עוסק רק בדרישה המהותית. חוק יסוד לא יורד, לא אמור לרדת לפרטים שכאלו. מעבר לזה, המקום שבו היועץ המשפטי צריך לדעת שחובתו לפעול בכתב הוא המשפט המנהלי. המשפט המנהלי מחייב רשויות מנהליות, כשהן לוקחות החלטות משמעותיות, לתעד אותן, גם כדי שיהיה תיעוד, שתהיה ודאות, גם שנדע מהם כן. הנימוקים, שנדע בדיוק מה ההחלטה. עכשיו, אני יכול להגיד לך יותר מזה, יערה. בג"ץ עצמו, ביחס להחלטות של היועץ המשפטי לממשלה או פרקליט המדינה, כשהם לדוגמה סגרו תיקים בלי תיעוד, בג"ץ ביקר את זה קשות וקבע שיש חובה לקחת החלטות כאלה בצורה כתובה. כן, כן. טוב, אני ממש לסיום, אנחנו חייבים להתקדם. קודם כל, אני רק רוצה שזה יהיה ברור, לא מדובר פה בפירות העץ המורעל, אנחנו לא בסיפור הזה, בגלל שמדובר פה בחוק יסוד, ולכן אנחנו, צריך להפריד, כי יש פה איזשהו בלבול שאני שומעת בתקשורת. זה עניין אחד, אבל לא, כרגע... לא בטוח שאנחנו לא שם, אגב. לא בטוח כן, יאללה, אז תגיד לי, אז בוא תטען אחרת, כן, אז בוא תגיד לי אחרת. הקונספט של פירות העץ המורעל, קונספט אמריקאי, אומר שאיסוף ראיות בניגוד לזכויות חוקתיות של נאשם או חשוד, מביא לפסילתן. לא בטוח שאנחנו לא שם, מפני שבין שהיועמ"ש נתן את האישור בכתב או בעל פה, ונניח שהאישור הזה הוא בסדר, החצי בעל פה, חצי בכתב שניתן. יש טענה אבל, של פרקליטות נתניהו שבוצעו כל החקירה לפני שניתן. אני מבינה מה אתה אומר, אבל מדובר פה על הפרה של חוק יסוד, מעבר לפירות העץ המורעל, מדובר פה על הפרה של חוק יסוד, על זה אנחנו מתמקדים, או שאני טועה. כן. השאלה עכשיו, מה המשמעות של ההפרה הזו? אחת המשמעויות של ההפרה הזו, היא שאם בחקירה לא מורשית, חוקתית, נאספו ראיות, נניח כל הראיות שאספה המשטרה לפני שנתן היועץ המשפטי את האישור, אפילו בעל פה, אז לדעתי, לפרקליטי ראש הממשלה יש טיעון חזק לבקש לפסול את הראיות האלה, מפני שהם נאספו בחקירה בלתי חוקית. האמת, צריך להגיד, חקירה בלתי חוקתית. דוקטור רפאל ביטון, אנחנו חייבים להתקדם. ממש בקצרה התייחסות שלך, האם אתה חושב שהבקשה המחודשת של עורכי דינו, של ראש הממשלה, לא יודעת אם מחודשת, אבל עכשיו מבקשים בית המשפט לדון בביטול כתב האישום של ראש הממשלה, איך אתה רואה את הדבר הזה, התכנות וכולי? קודם כל, אני חושב שמי שצריך להחליט בשאלה אם אפשר לדון בבקשת חסינות מחודשת, כן או לא, זו הכנסת. הכנסת ריבונית בעניין הזה. אז כל מטרת החסינות היא לוודא שמערכת המשפט והאכיפה לא תפגע בחברי הכנסת ביכולת שלהם לקיים את תפקידם. לכן לא הגיוני שמי שיחליט בגבולות החסינות זה מערכת המשפט. לגופו של עניין, היות וכתב האישום השתנה מהותית, אם הוא לא היה משתנה מהותית, בית המשפט לא היה דורש הישנות, או אם זה לא היה עניין מהותי, אני לגמרי חושב שיש זכות לחבר הכנסת לבקש שוועדת הכנסת תבדוק זאת שוב, בין היתר לאור הפירוט שמסרה הפרקליטות, כי אחד הבעיות בפירוט הזה, זה שעולה ממנו שהתנהגות לגמרי סטנדרטית של נבחר ציבור, הופכת להיות מופללת לפי גישת היועמ"ש בכתב האישום הזה. כן, ולכן כן, עכשיו, כן, כן. שלכנסת יש אפשרות לראות בדיוק איזה פעילות הפרקליטות רואה כפלילית, לגמרי צריך לתת לכנסת לבחון שוב האם היא מעניקה חסינות במקרה הזה או לא, כמו שהיה במקרה של חיים כץ. דוקטור רפאל ביטון, מבית ספר למשפטים במכללת ספיר, תודה רבה רבה. תודה, ירה. איתמר בן גביר כבר איתנו?
עורך דין איתמר בן גביר עוד רגע איתנו. לירן, אתה... לירן לוי חוזר אלינו. עדיין מתעדכנים באונליין. מה קורה? עדיין מתעדכנים באונליין לגבי האכיפה של המשטרה, איך היא תאכוף את הסגר הזה עם מחסומי תנועה. הכותרת שאני כבר יכול להגיד לך מכל התדרוך הזה, צפויים פקקי תנועה בימים הקרובים באזור המרכז, גם באזור הצפון, הם הולכים... אני שומע את כל המחסומים במרכז הארץ, בצפון, בדרום, והולכים להיות מחסומי תנועה. במיוחד, במיוחד, החל משעה 6 בערב. זה בעצם השעות שמבחינת המשטרה... אחרי כניסת הסגר, בואו נרחיע. לא מדובר על היום אחר, מדובר על מ-5 ב-12 בלילה. במהלך, כמובן, תוך השבוע הבא, כאשר החל מהמשטרה אומרים שהחל מהשעה 6-7 בערב, אין לאנשים מה לעשות בחוץ, אלא אם כן באמת אתה הולך להפגנה, טיפול רפואי או כל דבר אחר. ההפגנה לא ירד. הדברים הקדושים. לא באמת, ההפגנה לא ירד. אני צוחקת, זה מעציב אותי. הפגנה והלוויה. הפגנה, הלוויה, טיפול רפואי, דברים שכן, כאילו אי אפשר להתאפק שבועיים ולא להפגין, זה... טוב, אתה עדיין בעדכונים, אתה... אני שומע, אני שומע, אבל אני גם איתכם, אני שומע... אוקיי, אתם רואים, יש לנו פה... כל בשידור חי. טוב, אסתי שושן מצטרפת אלינו, מייסדת תנועת לא נבחרות, לא בוחרות. שלום. שלום. מה נשמע? בסדר גמור. תסבירי לנו, מה התנועה? התנועה הזאת קיימת כבר כמה שנים טובות, זו תנועה שבעצם התחילה לראשונה לעורר מודעות לעובדה של אנשים החרדיות בעצם אין ייצוג בפוליטיקה הישראלית, כמובן לא במפלגות הבית שלהן, והיא פועלת לשנות את המצב. כן, ומה, היה היום דיון, נכון? היום היה דיון בוועדה למעמד האישה. כן, עורך דין, חבר הכנסת פורר עומד בראשה. נכון, בדיון הזה בעצם נידונה השאלת הלגיטימיות של מפלגות שיש בהן 0 נשים. זאת אומרת, בעיית ייצוג נשים באופן כללי היא בעיה ידועה. הייצוג בהרבה מפלגות שואף נמצא במספרים קטנים, אבל יש מפלגות שאין בהן בכלל דריסת רגל לנשים. אז האם... שאלו כל מיני שאלות, בעיקר חוקיות, משפטיות, מה הלגיטימיות של מפלגות כאלה במדינה דמוקרטית. זה לא פעם ראשונה שאתם שואלות את השאלות האלה. אני זוכר שגם במערכת הבחירות הקודמות, וגם באחת שלפניה וזאת שלפניה, הדברים האלה עלו, ראינו גם את רות קוליאן, אם אני לא טועה. רות קוליאן הקימה מפלגה ב-2015. זאת אומרת שהנושא הזה הוא כבר צף ועולה כל מערכת בחירות. מביא לנו פה הברקות. נכון. אז... לא, רגע, אני רוצה לשמוע, אז עדיין באמת, זאת השאלה. כי עדיין הבעיה לא נפתרה, לצערנו, אבל היום... אבל אין, זאת אומרת, אני גם לא אלקטורלית, מפלגה כזאת היא ניסתה להתמודד, היא לא הצליחה. בסדר. זה עדיין לא אומר, תחשוב על מפלגה של נשים חרדיות, אני כמובן לא קשורה למפלגה הזאת, אני גם לא חשבתי בזמנו שזה נכון, שאין לה בעצם דריסת רגל בתקשורת החרדית, שאי אפשר לפרסם בה שום דבר, שאי אפשר לפרסם בה אוטובוסים, או על העיתונים, או ברחוב. זה לא השתנה בכלל עם כל ההתקדמות, המעורבות של... יותר של התקשורת החרדית? יש שינוי ויש יותר מודעות. בעקבות הפעילות שלנו באמת יש יותר מודעות. הכשרנו לזה מנהיגות. ואני, אגב, שמחה להודיע לכם בהזדמנות הזאת, שאחת הפעילות המאוד בולטות של נבחרות, הולכת לרוץ כמקום 2 ברשימה של הרב חיים אמסלם. אוקיי. רשימת עם שלם. כן, שמעתי אותו מתראיין, מבשר על הקמת, לא הקמת המפלגה, המפלגה הזאת כבר קיימת, אבל ריצה בבחירות הקרובות. חסר לנו עוד אנשים שירוצו פשוט במערכת בחירות. לא, צריך להגיד את האמת, נו, מה לעשות? זה חלק מהמשחק. אין סיכוי בש"ס לומר שהיא באמת, ש"ס או במפלגות החרדיות, החרדיות האשכנזיות, דגל התורה, יהדות התורה, אין סיכוי לשום שינוי שם ב... תראה, היה בגץ שנחתם בעצם בסוף 2018, שדיבר על אגודת ישראל ועל סעיף מפלה בתקנון שלה, שבעצם מאפשר רק לגברים לרוץ. הם שינו את הסעיף, למרות ש4 שנים הם נלחמו לא לשנות אותו. הם שינו את הסעיף, אבל הם אמרו באותה נשימה, אנחנו לא מתכוונים לשנות את המצב. אני משוכנעת שהמצב לא ישתנה, עד שלא יהיה איזשהו חוק שיחייב לעשות את זה. והנה לדוגמה, תראו את ש"ס ויהדות התורה, שלחו בשנים האחרונות סיעות לקונגרס הציוני, שזה בכלל בשורה וחידוש מעניין, ויש שם נציגות, יש שם נשים. למה יש שם נשים? לא בגלל רצון טוב, כי זו הרגולציה, וזה החוק.
בקונגרס הציוני שחייב להביא נשים ברשימות שמייצגות שם, בסיעות כן. שמייצגות שם. אז אני מאמינה שכשיהיה חוק, וכשזה יהיה, כשלמדינה יהיה אכפת, כי זה אמנם נראה לכם, וואי, זה בעיה של הנשים החרדיות שהתמודדו עם זה, לא, זה בעיה שלכם. כשיש 18 מקומות בכנסת ששמורים לגברים, זה בעיה של כל אישה במדינת ישראל, וגם של גברים. אני רוצה אבל להגיד, תראה, אני נותנת לך את הבמה ואת המקום להגיד את הדברים, אבל אני רוצה להעיר פה משהו. אנחנו בדמוקרטיה, ובדמוקרטיה אנשים שמים בקלפי מה שהם בוחרים, ומה לעשות, שהמפלגות החרדיות שיש בהם רק גברים, ואני לא אומרת אם זה טוב או רע, אבל העובדה בשטח אומרת שכל מפלגה כזאת, 8-9 מנדטים, ונכנסות לכנסת, ומפלגה אחרת, חרדית, שמציגה אנשים, לא נכנסת לכנסת. אז אולי את יודעת, לפני שאני מדברת על חקיקה, ולפני שאני מדברת על בגץ, והכל זה זכותכן, והכל בסדר, אני חושבת ש... אני עדיין מעדיפה את הדמוקרטיה הבסיסית, מה שנקרא, הקלפיות, ומי שיבחר ייכנס, ולא לכפות דרך בגץ או דרך חקיקה. אז אולי... דרך חקיקה זה לא כפייה. דרך חקיקה זה הליך דמוקרטי תקין ביותר. מסכימה. וגם דרך בגץ, אני מאמינה שבגץ בסופו של דבר יכול למצוא את המקומות האלה בחוק, שהדבר הזה יכול להתקיים. אני מתנגדת לזה באופן עקרוני, אבל שנייה, אני אשלים את השאלה. אז אני אומרת, אולי הציבור שבוחר בכם, הציבור החרדי, אולי ציבור מסורתי כמו בשס, או שזה לא מפריע לו, או שהוא עדיין לא שם. בוודאי, בשביל זה אנחנו נמצאות, תראי. לפני 100 שנה. אבל אתם לא מצליחים, אתם לא מסיגים את הכוח האלקטורלי שלכם. אבל לפני, אנחנו לא רצנו מעולם כמפלגה, ואין לנו יומרות להיות מפלגה. תנועת נבחרות היא תנועה חברתית שפועלת להכשיר נשים למנהיגות, ומסבירה את הדבר הזה, ופועלת להסברה על עניין של זכויות נשים. יש לנו, כן, יש לנו אג'נדות פוליטיות, ויש לנו מה להגיד גם בתחום הפוליטי, אבל אנחנו לא מפלגה. אנחנו, נשים מאיתנו, המטרה שלנו שנשים שעברו הכשרות אצלנו ילכו ויעשו את הצעדים הללו. את מדברת איתי פה על פוליטיקה ואני אומרת לך, אין לכם כנראה כוח אלקטורלי, אנשים שיבחרו בכם כדי שתיכנסו, לא בך אישית, בעיקרון עצמו. בסדר. אז אני רוצה להגיד לך שלפני 100 שנה, אם היית מעלה לדיון את השאלה האם מגיע לך זכות בחירה כאישה, רוב האנשים והנשים לא היו תומכים בעיקרון הזה. טוב, דיון... דיון אנחנו נקיים בכל מצב על הכל. אוקיי. Okay. וככה ברמה אישית אני אומרת לך, בגלל שאני מכירה קצת את העולם האקטיביסטי, ריצה למרחקים ארוכים ברגע שעושים אקטיביזם, אקטיביזם זה לא פתרון עכשיו, זה לא פתרון עוד שבוע, זה יכול להיות פתרון גם עוד 5 שנים, אבל ואנחנו, זו דרך. ואנחנו רצות. אסתי שושן, בהצלחה, מייסדת תנועת לא נבחרות, לא בחרות. בהצלחה. מה אתה אומר? מייסדת תנועת לא... נבחרות. אוקיי, רשום לי משהו אחר. אוקיי. תודה. כן, זה נושא חשוב באמת, והגיע הזמן שגם לאנשים החרדיות יהיה את הייצוג שלהן בכנסת. זה דבר שהוא מספיק חשוב. לצערי זה עדיין לא קורה, ואני חושב שדווקא המפלגות החרדיות הקיימות היום כן צריכות לעשות השיבות. שוב, אני אומרת, אני לא מביעה דעתי על מפלגות, אתה יודע, על מפלגה שהיא זה. אם יש כוח אלקטורלי, אם אין לזה דרישה בבייס, לא יודעת. אני חושב שיש לזה דרישה בבייס חשובה, אני לא יודעת כמה זה באמת הדרישה במה שנקרא מספר אחד, שתהיה מספיק חזקה בשביל שאני אצביע למפלגה כזאת או אחרת, אבל אני כן חושב שזה דבר שהוא חשוב מאוד, בטח לייצוג של אותן נשים. זה דבר חשוב מאוד, ואין שום סיבה שלא יהיה, זה דעתי לפחות, אבל זה כבר... אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, תוציא אותנו לפרסומות. יאללה, יצא לפרסומות? פרסומות. חזרנו לירן לוי, שוב שלום. וואי, עם ג'יני. אתה לא טוב באולפן. אלל ביטון רוזן איתנו באולפן. לא, עכשיו זה נושא רציני, קורונה. אלל, שלום. שלום, ערב טוב. אלל, כן, דיווח קורונה. כן, אז מגפת הקורונה ממשיכה, כמובן, קודם כל, לגבות מספר דו-ספרתי של נפטרים מדי יום, וגם מספר קרוב מאוד כבר ל-9,000 חולים נדבקים חדשים מדי יום. אנחנו עכשיו מדווחים על מחלקת קורונה שביעית שנפתחת בבית החולים הדסה עין כרם. אנחנו משוחחים היום עם מספר מנהלי מחלקות קורונה ומספר בתי חולים בארץ שבעצם אומרים שהתמונה כרגע היא מדאיגה מאוד. הם חוששים שכן, המצב בו הם מתמודדים בימים האחרונים הוא חמור יותר מהשיא שהיה להם בגל השני. זה מה שהם אומרים לנו ככה משיחות שאנחנו מקיימים איתם. הם עובדים סביב השעון ואומרים גם אנחנו וגם הצוותים שלנו פשוט מותשים.
כל זה עוד לפני שמדינת ישראל בכלל נכנסת לאיזשהו סוג של סגר, שמתחילתו אנחנו באמת נראה איזושהי הקלה ואיזשהו שיפור בנתונים, תוך משהו כמו 14 יום. ביקורת גדולה גם במערכת הבריאות, למה הממשלה אישרה סגר רק לשבועיים, כאשר ברור לכולם שידרשו לפחות 3 אם לא 4 שבועות בכדי להביא למצב תחלואה שאיתה אפשר להתמודד. יתרה מכך, כן. הלל, בעניין הזה אתה יודע, אי אפשר לדעת, זה יכול להיות, מתחילים בשבועיים ונגיע ליותר אולי, הממשלה מחליטה כל הזמן החלטות שונות, אבל צריך לומר, מחר ב-12 בלילה מדינת ישראל נסגרת מחדש. כן. ומבצע החיסונים כמובן ממשיך. אז לחלוטין, רק בעניין הזה באמת כן אפשר לדעת. אף מדינה לא הצליחה לצמצם תחלואה כמו שיש לנו במשך שבועיים, שזה בעצם אומרים, ושוב אומרים שבעצם הפופוליזם מנצח גם כאן במאבק נגד הקורונה, כן. ועדיף מאשר להגיע למצב של סחבת בעוד 10 ימים, שכל צד פוליטי ינסה להביא את ההישגים שלו, כל שר ינסה להילחם על ההטבות לציבור שהוא אמון עליו בתור שר, אז באמת אומרים מראש תאשרו לתקופה ארוכה יותר, כמובן שככל הנראה זה לא יקרה, ומה שבאמת כרגע קורה זה תחלואה גבוהה וגדולה, ופשוט אנשי הצוותים הרפואיים מתחננים לאזרחים, ישמרו על ההוראות, אנחנו במצב קשה מאוד. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה לכם. תקשיב, התחלנו לדבר קודם על להקת הכל סבבה. אני רוצה רגע להתחבר לזה, ומשם נתחבר רגע ללהקת הכל סבבה, לדברים שהילל אמר. המוטציה הזאת גורמת לה, ואני, זה כיף שאני שומע את עצמי גם פעמיים באוזן, המוטציה הזאת היא למעשה גורמת לכך שהתחלואה הופכת ליותר קשה, פוגעת באנשים צעירים, היא הופכת המחלה שלהם לקשה יותר. אנחנו ראינו בכל מיני מקרים, אני שמעתי רופאים שאומרים שכל מיני שכבות גיל שהגיעו באמת אחוזים הרבה יותר קטנים בגל השני והראשון, עכשיו מגיעים באחוזים גדולים. אני רוצה להגיד לך משהו. ושמעתי עוד רופא שאומר, אני מתגעגע לשיא הגל השני. אז שתביני באמת על מה אנחנו מדברים. אתמול נפתלי בנט ישב באולפן ערוץ 20, בראיון עם אראל סגל ובועז גולן, בסיפור המרכזי, והוא מדבר על כך שהסגר חיוני כעת וכו' וכו'. לפני שבועיים כבר ידענו על המוטציה. ועדיין היו קריאות ממפלגת ימינה לפתוח ולא רק. אני לא, אני אגב לא מכוון את הביקורת שלי רק על ימינה, שנייה רגע. מה הצדקה של ימינה בתקופת הקורונה חוץ מהדבר הזה? חוץ מהליכוד והמפלגות החרדיות, לא הייתה אף מפלגה שלא קרה בשבועיים האחרונים, אני מדברת אחרי שהמוטציה כבר ידענו עליה, שלא קרה בשבועיים האחרונים לפתוח, כולל ליברמן, כולל יאיר לפיד, בטח כחול לבן שעשו את המהלך הזה עם רם שפע. אני שזה מדהים, אתה יודע, אני בערב, אותו ערב עולה לחניונים, שרם שפע, מיקי חיימוביץ' ואסף זמיר, באצבע שלהם פיזרו את הכנסת, תקעו סכין בגב לחברים שלהם שרצו איתם בשנה האחרונה 3 מערכות בחירות, ויותר מהכל, הפילו את עצמם. תקעו סכין בגב לעם שלהם, נכון, צריך לומר, בעיקר. נכון, אבל תקשיב טוב, אתמול חולדאי יכריז על עוד איזה 4-5 מקומות אצלו, ואני רואה כבר את יאיר לפיד לוקח פה, וניסנקורן גם הכריז, רם שפע, מיקי חיימוביץ' ואסף זמיר לא נמצאים ברשימה של אף אחד, הם ככל הנראה בערכה שלי, הם נפרדים מהכנסת לכנסת הנוכחית, אנשים על הכנסת הבאה, והאנשים האלה, זה אותם אנשים, הסמכות בלי אחריות שדיברנו עליה, רם שפע, באמת, בשכיחות בלתי נסבלת, הופך החלטה של הממשלה, תראה איפה אנחנו נמצאים היום, זהו, ואין לך עם מי לדבר בעניין הזה, נבחר ציבור. את יודעת, מדהים שאחרי הסגר הראשון שהיה, יפעת שאשא ביטון לחצה מאוד על הנושא של חדרי הכושר, ואני הייתי הולך לחדר כושר באותה תקופה, מודה גם שמחתי אפילו, אמרתי, איזה כיף שפותחו את החדר הכושר, אבל כשראיתי מה הולך שם, וכשראיתי מה זה עושה לתחלואה, וכשראיתי אנשים שנדבקו, אוקיי, יש אנשים שנדבקו בחדר כושר, אז זה גם די ברור, במקום שהוא חלל סגור, גם אם מרחקים בכל זאת אנשים מתאמנים, זהה וכאלה, זה, צריך לומר, דבר כזה זה מדגירת קורונה, ויפעת שאשא ביטון עמדה על זה, והוא כמו שאמרתי קודם, ממשיך את דרכה, ולא יכול להיות, תראי, יש פה טעויות קשות שהממשלה, עשתה גם את זה צריך להגיד, אבל לא יכול להיות שבאים המומחים וצועקים, זועקים, אנחנו חייבים סגר, ואף אחד לא, פשוט לא עושים להם חשבון, וזה לוקח כל כך הרבה זמן, בזוי הדבר הזה. טוב. עורך דין איתמר בן גביר מצטרף אלינו, שלום, באולפן ערוץ 20. שלום, שלום, מה שלומכם?
עורך דין בן גביר, אתה לא שמעת את השיחה שלי קודם עם עורך דין עם דוקטור ביטון על העניין המשפטי, הייתי אומרת אולי תתייחס, עכשיו אם אתה רוצה, רצינו לדבר על נושא אחר, אבל אם כבר אתה באולפן, הגשת כתב אישום, בעצם בקשה של עורכי דינו של נתניהו לבטל את כתב האישום מהיום. יערה, אני לא בפעם הראשונה אומר את זה כבר הרבה מאוד זמן, נתניהו נרדף על ידי היועץ המשפטי לממשלה. אני כמשפטן מזהה שם כל כך הרבה פגמים, כל כך הרבה חורים, ובעיקר התנהגות לא צודקת, התנהגות מפלה, התנהגות של אכיפה בררנית, פעילות בלי סמכות, כמו שאנחנו רואים בימים האחרונים של היועץ המשפטי לממשלה, כן מאשר בכתב, לא מאשר בכתב, כן העבירו את כל החומרים, לא העבירו את כל החומרים. אני חייב לומר לך, כמי שמייצג נאשמים, לא את ראש הממשלה, אלא נאשמים אזרחים מן השורה, שאנחנו רואים את הדברים האלה כל הזמן, וזו מערכת משפטית שצריך לתקן, שצריך לעשות שם רפורמה, וראש הממשלה סובל היום ממה שאנחנו צעקנו במשך כל כך הרבה שנים. כן. תגיד, יש באמת אבל התכנות לדבר הזה? אתה יודע, לפני כמה שבועות זה היה נראה קצת הזוי, כולם אמרו זה לא באמת מגיע לביטול. היום, אחרי שאנחנו נחשפים לכל הדברים, ועלו שם ארבעה סעיפים, עורכי דינו של ראש הממשלה, אז אנחנו מבינים שאתה אומר, אוקיי, יש פה בהחלט סיבה לבטל את קו האישום, אבל זה באמת ריאלי בתיק כל כך חשוב? זה ריאלי. השאלה היא באמת איך השופטים, באמת כמה אומץ יהיה להם. אני, לשפחה של כבוד השופטת רבקה פלדמן פרידמן, אני יכול לספר שאני בתור נער נשפטתי אצלה על קרוזים. היה שם טענה שלא הפצתי את הקרוזים, אבל היה עוד טענה אחת של אכיפה בררנית, והיא קיבלה את הטענה הזאת, והיא אמרה, אני לא מקבלת את זה. אני לא מקבלת את זה. שאחרים שיעשו קרוזים באותה צורה יסגרו נגדם כתבי אישום, ואילו נגד איתמר בן גביר לא. אז אני מקווה שכבוד השופטת פלדמן פרידמן, שנתנה את ההחלטה הזאת לפני כל כך הרבה שנים, תיישם את ההחלטה הזאת גם כלפי ראש הממשלה נתניהו. אחרי מה, זה לא ברור? זה לא ברור שנתניהו, לדוגמה בכל העניינים האלה, מול המוציאים לאור, הוא דיבר, אז מה, הוא אסור לו, ולאיתן כבל מותר, ולציפי לבני מותר, ומותר להם לחוקק חוקים נגד מערכת כזאת או אחרת? זה אכיפה ברירנית במהותה, ובית המשפט העליון היה זה שאמר שאכיפה ברירנית היא אכיפה שמסכנת את הדמוקרטיה, מסכנת מערכת המשפט, מסכנת את הצדק. בואו נקווה שיישמו את זה על נתניהו. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. תגיד, אתה רואה ככה מהצד, וגם מבפנים צריך להגיד, את מה שקורה בציונות הדתית, בנט סמוטריץ', הבית היהודי, עכשיו הראש המתחלף. תגיד, אנחנו בימין, אנחנו מאבדים את זה לגמרי? אנחנו, אני חושב, וזה לא פעם ראשונה שזה קורה, צריכים להגדיר מה הכוונה בימין. יש לי הערכה מאוד מאוד גדולה לנפתלי בנט. אני באמת חושב שהוא איש מוכשר ופוליטיקאי ראוי. אני לא יודע אם ערכי הימין זה מה שמעניין אותו. הוא אומר את זה אגב היום, אני אין לי אג'נדה היום, אני היום רק מטפל בקורונה, לא מעניין אותי, לא התיישבות, לא רפורמה במערכת המשפט. צריך להבין את זה. אני חושב שחייבת להיות לטובת הימין, לטובת הגוש, לטובת ממשלת 61 אולי יותר, חייבת להיות מפלגה מימין לנפתלי בנט, חייבת להיות מפלגה שתביא את קולות הציונות הדתית. אני מאוד מאוד מקווה שזה יקרה. אני עובד הרבה מאוד זמן כדי שזה יקרה, שזה יתגשם. לו יהי. כן, נו, ואתה? אני מקווה שזה יצליח. יראה, מה, יש מצב שעוצמה יהודית רצה בבחירות הקרובות? בוודאי, איזו שאלה. איזו שאלה. אני מסתכל היום ימינה וימינה, כי אני לא מסתכל שמאלה. למי יש לי לבחור? למי ציבור שאני מייצג הולך מחר לבחור בקלפי? לנפתלי בנט, שאולי ילך עם יאיר לפיד? אני מכבד מאוד את אנשי הליכוד, את יודעת את זה, אבל כן. יש לי ביקורת, אני חושב שהליכוד במובנים מסוימים, מה שקורה במערכת משפט, זה אחרי שנים ארוכות של שלטון ליכוד, ולכן אני חושב שחייבת להיות אופציה מימין. טוב, רגע, אתה מפתיע אותי עכשיו. עורך דין בן גביר, הרבה קולות נשרפו בימין כשעוצמה יהודית רצה. אני באמת חושב שאנחנו צריכים חיבור. אני רוצה חיבור, יערה. אני מחפש חיבור. מה? אז עם בצלאל? עם סמוטריץ'? אני חושב שמה שבצלאל עושה היום זה בסך הכל איזשהו מסע ומתן עם בנט כדי להגדיל את הכוח שלו ולהעלות את הכוח. בצלאל יודע מה אני חושב עליו. הוא יודע שאני חושב שהוא חבר כנסת ראוי, מוכשר. אנחנו הלכו יחד במועד א', ובזכות ההליכה ביחד הוא הפך להיות שר תחבורה. אני הייתי שמח שהוא יבוא לחיבור כזה, אני הייתי שמח שהוא יהיה אחד המובילים בחיבור כזה, אני מאוד מסופק אם הוא יעזוב את בנט. אני חושב שבצלאל
די מחובר לבנט, די קשור לבנט, ולצערי מוכן לוותר על המון המון אידיאולוגיה בשביל בנט. לדעתי זה טעות, חייבים שתהיה דרך, חייבים שיהיו ערכים, ולכן אם בצלאל היה בית יותר משמח, אבל לדעתי כל מה שהוא עושה זה איזשהו סוג של מסע ומתן בינו לבין בנט, הוא רוצה להשיג יותר, אז הוא... אז אולי... בוא, תן לי קצת טיפים, אני לא מצליחה להבין מי, עוצמה יהודית ערוצי מי, נועם... מי יכול להצטרף? כי נועם, תראה, נועם בוא נאמר את האמת, אנחנו אנשים ריאליים, נכון? אנחנו שנינו מסתכלים על הפוליטיקה ככה בצורה ריאלית, אני מקווה לפחות. לשרוף עכשיו 20,000 קולות לימין זה יכול להיות נזק אדיר. קודם כל, אני חושב שמי ששרף קולות לימין זה מי שהצביעו לו ובסוף לא קיים אג'נדה, אידיאולוגיה של ימין. אני לא יודע אם מי שהצביע לנפתלי בנט, או מי שיצביע עכשיו נפתלי בנט, לדוגמה, יקבל ימין, הוא יכול לקבל ברית עם יאיר לפיד. אבל עזבי, אני אומר לך עוד פעם, תקראי מה שאני אומר. אני רוצה חיבור, אני פועל לחיבור. אני לא אומר לך שאני הולך לרוץ לבד, שעוצמה יהודית רצה לבד. נכון, ראינו, קיבלנו את הקולות שלנו, אגב, את מזכירת ה-20,000 קולות, ממש לא רע, אבל אני אזכיר לך גם שקיבלנו במועד בית 84,000 קולות. בין כך כן. ובין כך, עוצמה יהודית זה מפלגה עם עשרות אלפי קולות. זה אומר שאנחנו גורם מאוד מאוד חשוב בציונות הדתית, גורם מאוד מאוד חשוב בימין. אני לבד לא רוצה לרוץ, אבל אני כן רוצה חיבור. עם מי? עזרת השם, אני מקווה שבימים הקרובים... טוב, הצלחת להפתיע אותי, אני עד עכשיו לא שמעתי את כל כך חד משמעיות שאתה רץ, אבל מעניין, עורך דין איתמר בן גביר, תודה רבה. תודה, תודה. נדב אלימלך, שלום. שלום. לירן, בן גביר אומר שיש מצב שהוא רץ. לא שמעתי. אני יודע. כן, אז אני ניסיתי לזה ככה, תגידי, לא הספיקו לו כל הפעמים... הוא אומר שהוא שואף לחיבורים. בסדר, גם אם הוא יתחבר עם נועם, וגם אם הוא יתחבר... אני לא יודעת עם מי, אני לא יודעת עם מי. נגיד, אוקיי, גם אם הוא יתחבר עם בצלאל סמוטריץ', זה עדיין לא נראה לי מספיק כדי לעבור את... לא בטוח שזה יהיה מספיק כדי לעבור את אחוז החסימה, ועוד הפעם הוא מנסה, מה זה מנסה? הוא שורף קולות בימין וחבל. אם הוא ירוץ אבל עם סמוטריץ', יכול להיות שהם יעברו את אחוז החסימה 4. זאת הבעיה, היכול להיות. רגע, אתם לא שמעתם את לטענתו, סמוטריץ' בסך הכל עושה מסע ומתן עם בנט, ו... צריך לומר גם שסמוטריץ' מבין בשעה הקרובה צריך לתת הצהרה. כן. עוד הצהרה. כן, עוד הצהרה, לא מיוחדת לפחות. שאלה שנורא מעניינת אותי. באיזה קטע בערוץ 12, בפריים טיים, מירב כהן שמצטרפת ליש עתיד, היא סיבה לפריצה לשידור, ואני בתור צופה טלוויזיה צריך לשבת ולראות את זה. למה? למה זה צריך לקבל כזה ייחוס בשידור חי? זה לא מסיבת עיתונאים של ראש ממשלה, זה לא איזה מסיבת עיתונאים של המפלגה הגדולה ביותר בישראל. למה זה צריך לקבל כזה בשידור חי? היה בדיקת עובדות? נו, באמת. נדב אלימלך, ערוץ הכנסת, לא אמרנו. רגע, בדיקת עובדות תקריס את הפרומטר אצל יאיר לפיד וכל זה, לא כדאי. וואי, וואי, וואי. לא יעבוד. אותו יאיר לפיד שאמר שבינואר לא יהיה פה אפילו... חמישה בקבוקונים. כן. טוב, תכף נראה ציוץ של בני גנץ מתייחס לעניין עם ראש הממשלה נתניהו, כבר... עקץ אותו. מה זה עקץ אותו? הם עדיין שותפים בקואליציה, הם עדיין מובילים סגר ביחד. ממשלה בתוך ממשלה כבר אמרו. ממשלה בתוך ממשלה, אבל תגיד, איך זה משפיע? מה שקורה שהמערכת המשפטית נכנסת לנו, דורסת את המערכת הפוליטית לחלוטין. איך זה משפיע על כל ההתנהלות הפוליטית? כלומר, מי שיהיה רק לא ביבי, יישאר רק לא ביבי למעשה, ומי שיהיה ביבי, יישאר ביבי. זה לא... ביום אחרי ה-23 במרץ, הכל יכול להשתנות, והכל תלוי במספרים, כי אם אנחנו רואים שהמספרים הם לא אותם מספרים כמו שעכשיו נמצאים בסקרים, ולדעתי הם לא יהיו אותו דבר, כי הסקרים עכשיו הם אפילו לא לפני, אנחנו חודש פחות יומיים מסגירת הרשימות, כל הקונסטלציה הזאת שאנחנו רואים עכשיו, זה לא יקרה ככה, כי אופר שלך לא ירוץ לבד, ובן גביר אני מניח שהוא לא ירוץ לבד, כן, הוא אומר שלא. כן, והצטרפו שחקנים, ולא בטוח שסמוטריץ' ובנט ירוצו ביחד, ולכי תדעי, אולי גנץ באמת בסוף יחבור, למרות כל ההכחשות לנפתלי בנט, כי תראי מי הוא נשאר. כל החברים של כחול לבן היום הם סרוגים, מה שנקרא. אלקטורלי גנץ לבנט? מה הוא בעצם? איזה נופח הוא מביא לו למפלגה שחסר לו? בנט רוצה להיות, בנט רוצה להתמרכז, בנט רוצה להיות ראש ממשלה, נכון? המועמד לראשות הממשלה, זה ההודעות לעיתונות שמוצאים, נכון? בראש, זה מועמד לראשות הממשלה.
כמפלגת של ציונות דתית, הוא לא יהיה ראש ממשלה. והם יודעים את זה, גם שקד, גם בנט, הם מבינים את הדבר הזה. אבל יש להם יחסים חמים עם סמוטריץ'. השאלה אם הם לוקחים בחשבון, נאמר, וגנץ מצטרף להיות מספר 2 או 3 אפילו של בנט, ולא מצליחים להגיע להכרעה בבחירות, ואז הולכים לעוד סיבוב, ובינתיים אנחנו מגיעים לנובמבר 21, התאריך שבו אמורה להתקיים הרוטציה לראשות הממשלה, ובהינתן, וגנץ עדיין חבר כנסת, הוא על הגלגל החלוטין, הוא יכול פתאום להפוך להיות ראש הממשלה. נכון, וזו הסיבה שגנץ רוצה לרוץ בכל הכוח, לא משנה איך, העיקר להיות חבר כנסת. לבנט, אבל זה לא משהו שמפריע לו. רגע, לפני שאתם ממשיכים, בואו נראה את הציוץ של גנץ, לחבר את הצופים שלנו לדבר הזה, שככה, כן, חברים? טוב. כן, טוב. תכף אני אמצא את... הנה, כן, נתניהו על דאגה, בתי המשפט יישארו פתוחים, עליי. טוב, נו באמת לא רגע, אבל זה מעניין לשמוע, אתה חושב שזה משהו שבנט לוקח בחשבון? כי פתאום הוא יכול... גם כשאנחנו עושים חישובי מספרים, אז בבחירות ערביות כמובן זה לא משנה. גם אם גנץ עכשיו לצורך העניין לא יתמודד, אבל יתמודד לבחירות חמישיות, גם בבחירות חמישיות, שוב, כל החישובי הזמנים האלה זה לפני נובמבר, לדעתי צריך להגיע כבר למערכת בחירות שישית. בוא! כדי שזה... לא מופרך. עוד חזון. לא מופרך, בדיוק. טוב, אבל באמת... אבל רגע, זה לא גנץ אגב שעדיין מעכב את... שמדבר על שלטון החוק ומעכב עד לרגע זה את מינוי המפכ"ל של משטרת ישראל, שזה בושה שאני עד עכשיו לא רואה את התקשורת בכלל עוסקת בדבר הזה. איך יכול להיות שהתקשורת... היום קובי שבתאי הוא בתפקיד ממלא מקום. ממלא מקום המפכ"ל, שהבן אדם הזה עבר את הוועדה למינוי בכירים, אחרי שנתיים שאין במשטרת ישראל מפכ"ל, תולים דבר בדבר, רוצים פרקליט מדינה כדי לאשר את זה. אני לא חושב שהדבר הזה נכון, אני חושב שיש פה מועמד ראוי להיות מפכ"ל משטרה, אז צריך לאשר אותו, ולא צריך לשחק את המשחקים, כי אז מה? יהיה לנו שוב פעם עוד שנתיים. רגע, נדב, סליחה, אני שומעת את השר אוחנה מתראיין, ואומר שיש פה מינוי מפכ"ל ונציבת שב"ס, תמורת מינוי שגרירים. בכלל לא דובר על פרקליט מדינה עם כחול לבן, אז זה הדיל של כחול לבן הגדול? אז זה עוד יותר חמור. בוודאי, זה עוד יותר חמור. בוודאי. את יודעת, גם פרקליט אני חושב שזה לא נכון לתנות את הדברים, כי בסופו של דבר, שנתיים לא היה כאן מפכ"ל קבוע, אז עד שסוף סוף אנחנו מתחילים למנות ולמנות אנשים ראויים, אז צריך לאשר אותם ולא לתנות דבר לדבר. אני אגיד לך... את אומרת שגרירים, אז זה חמור פי שלוש. אני אגיד לך יותר מזה. ראיינתי קודם את חבר הכנסת מלכיאלי על חוק הגיבורים. גם לחוק הגיבורים, שהוא חוק חשוב עם קונצנזוס בכל סיעות הבית, אני שומעת, מהליכוד מספרים לי, שבכחול לבן מטרפדים את הדבר, ניסו לעכב את הדבר הזה בגלל כל מיני עניינים שרצו כל מיני אנשים בכחול לבן. אני מכוונת אותך לוועדת חוץ וביטחון, ככה שנבין על מה אנחנו מדברים. אז אתה מבין, באמת, יש פוליטיקה... רגע, אז נסביר לצופים שלנו, כי למעשה רצו למנות את איתן גינזבורג, שהוא יושב ראש ועדת הכנסת, גם כיושב ראש ועדת החוץ וביטחון, במקומה של צביק האוזר, שנטש את כחול לבן ועבר לגדעון סער. לא היה רוב בוועדה, בליכוד רצו למנות את דיכטר לתפקיד הזה, יאיר לפיד ביש עתיד רצו להביא את אורנה ברביבאי שתהיה שם. לא היה רוב, איתן גינזבורג פשוט לא העלה את הדיון הזה, את ההצעה הזו לסדר, ומשכו אותה. ואתמול משהו קורה עם איתן גינזבורג, נכון? הוא משנה את התמונת פרופיל שלו, יש תחושה שהוא... שינה את תמונת פרופיל בטוויטר או בפייסבוק, אבל ברשת אחרת לא, ואחרי זה אמר לעיתון ישראל היום שזה לא נכון, שהוא נשאר שם. הוא לא הסתיר עוקב, גנץ. לא הסתיר עוקב. היה בישראל היום איזשהו פרסום שיש התכנות שהוא מצטרף לחולדאי. זה הפרסום, התכנות ו... תראי, כרגע כשדיברנו על למה לגנץ יש אפשרות כזו או אחרת ללכת לימינה, כי רוב האנשים איתו הם סרוגים, מה שנקרא. אנשים מסורתיים, שומרי שבת. הצד הימני נשאר. הצד הימני לגמרי נשאר. חוץ משניים, שזה איתן גינזבורג. ושהוא אפשר להגדיר קצת את איתן מתנדנד במרכז לימין. כן, ויש לנו את שוסטר, שהוא בכלל שמאל. כן, הימני והאופורטוניסטי בקיצור. אז למעשה, שאם באמת ילכו לימין, אני חושב שהשניים האלה לא בטוח יישארו איתו. תגיד, זה באמת התכנות? תראה, אני רואה את המהלכים. אם זה לא היה התכנות, אני לא חושב שהייתה נטישה כזו גדולה. וואה. תגיד, רגע, המפלגה של... רגע, זה מעניין, בוא נתעכב עם זה רגע. אם לא הייתה התכנות חבירה למפלגת ימין, לא הייתה נטישה? יש בנט עושה פה מהלך, נפרד מסמוטריץ' והולך עם גנץ. לי קשה לראות את זה, אבל אם אני לוקחת, משקללת את האמירות האחרונות של בנט... אחרי השנתיים האלו לא קשה לראות שום דבר. אתה צודק, אבל גם אני משקללת את האמירות האחרונות של בנט, אני שם את המערכת המשפטית בצד ושם את הריבונות בצד. הוא אמר את הדברים האלה, ואנשיו אמרו את הדברים האלה, ו...
אני אוסיף עוד משהו, ה-20 מיליון של גנץ, שזה ערך לא מבוטל, גנץ מביא איתו... מימון מפלגות, אין ספק. בנט ובימינה, ימין החדש אני אגיד להם, לא ימין, המבינים של להיות ראש ממשלה במפלגה סקטוריאלית של ציונות דתית, זה לא יקרה. והם רוצים לעקוף את גדעון ולהיות המפלגה השנייה בגודלה אחרי הליכוד, ואז אולי לעשות איזה מהלך כזה של ממשלת נגד ביבי, אנטי ביבי, הם חייבים להיות במקום השני, ועכשיו הם לא קובעים למקום השני, ומפלגה סקטוריאלית של ציונות הדתית, להערכתי, אני לא נביא ולא מאמר, לא תקבל את מספר המנדטים שרואים עכשיו בסקרים. עכשיו, אני רגע רוצה לשאול על המפלגה הזאת של רון חולדאי, שכבר די ברור לכולם שהדבר הזה, את יודע מה, אני לא יודע אפילו, גם אם יבוא את אחוז החסימה, 4-5, אולי 6 מנדטים, ברור לכולם שזה לא יצליח, גם אם ייקחו איתם ביחד את מפלגת העבודה, שלא שווה היום להערכתי אפילו לא מנדט, אז לאן זה הולך כל הסיפור הזה של רון חולדאי, שהוא מביא, צריך להגיד, הביא כמה אנשים טובים, שכנראה יישארו בלי ראש או עם ניסן קורן בסוף. כמה אנשים טובים, לא כולם מוכרים, אבל לגמרי אנשים טובים, כן, ראויים. בסופו של דבר צריך לזכור, מי השמאל, נקרא לו מרכז שמאל, אם הוא רוצה לעשות פה שינוי ולהוביל, הוא לא יכול לרוץ ככה ברסיסים. אני כל השבוע שר את הרסיסים, את השיר הזה של... רסיסים! כנר, כן, זמר מעולה, שיר מעולה. הוא אמר שאם הוא לא יהיה ראש ממשלה, אז הוא לא בא להיות שר ולא בא להיות חבר. הוא רוצה ראש ממשלה או לא. מי, חולדאי? חולדאי, ולכן... לא, הוא אמר שר בכיר גם, לא? לא, לא. לא? ראש ממשלה או כלום, לא, אני לא יודע, אני חושב שיכול להיות שהוא יהיה גם... אם הוא יקבל תפקיד של שר בכיר, הוא יישאר, אבל זה לכשעצמו דיון מרתק למה הוא צריך לעזוב את עיריית תל אביב, ולא כשרצים. אבל אני מדבר על המרכז שמאל, הם חייבים לעשות שם שינוי מחדש, חשיבה, ראינו את כחול לבן, הייתה אלטרנטיבה, הביאו 35 מנדטים, גם זה המקרה צריך להיות הפעם. לפי הסקרים, יאיר לפיד, הוא זה שעומד בראש, שמוביל, לדעתי צריכים כולם ללכת אחריו. תגיד. ואני חושב, אני יודע שיש שם אגו מאוד עצום, גם יהיה מאוד קשה לראות את אופר שלך פתאום מזדחל לסיפור הזה וחוזר ללפיד, למרות שהוא בבוקר אצלנו בערוץ כנסת אמר שלא תהיה בעיה בסופו של דבר. כן? מעניין. כן, כן. אין לו משהו נגד לפיד. אחרי שיאיר לפיד אמר שהוא הגיע לכמה, גיל 50 או 60, ו... הוא אמר שאין לו שום דבר נגד לפיד, אבל... לא, לפיד אמר על שלח. לרוץ ככה בצורה הזאת זה משהו שהוא לא אפשרי, ויש שם שינויים. מפלגת העבודה עוד יכול להיות ימים טובים איתה. בשמאל אולי יהיו קצת ייחודים, אבל אנחנו עדיין נראה הרבה מפלגות, הם עוד תקועים בעריבים של רבין ופרס, הם לא למדו, לא הפיקו את הלקחים מכל הדברים האלה, ואנחנו רואים למה... אני לא בטוח. מצליח להיות... אתה רואה את גושי... אני לא יודעת כמה מפלגות יהיו, אולי יהיו שתי מפלגות בצד המרכז שמאל. תגיד, איפה רם שפע? שאלה טובה. ועדת החינוך, לא? איפה אסף זמיר? אסף זמיר לדעתי לא ימשיך. כן. ומיקי חיימוביץ'. רגע, רגע, רגע. דיברנו על זה, הוא רוצה לרוץ לרשות עיריית תל אביב. לא, אני רוצה היום לשמוע. אסף זמיר, אתה יודע, מיקי חיימוביץ', נו. אני לא יודע, אבל אני חושב שלגבי אסף זמיר, אני לדעתי, להערכה שלי ולפי מה שאני מבין ומדבר עם מקורבים, הוא לא... תראו, הוא שרף את עצמו קצת עכשיו, אחרי כל... אסף זמיר? כן. לא, אני רוצה להבין האנשים האלה. שרף איפה? מבחינת זה שהוא שירצה לרוץ לרשות עיריית תל אביב, אנשים שהם תל אביבים, שהם שמאל מובהק, שמה שנקרא שונאי נתניהו, יבואו ויגידו, אתה הלכת בסוף, כן היית שר בממשלה הזאת, אז אנחנו... היית שר, ואני מזכיר לך שהוא התפטר מהממשלה, השר הראשון שהתפטר, ואמר, אני לא יכול לשבת איתו, אחרי שהוא היה שר. נתן לנו הצצה מאיך מתנהלות ישיבות הממשלה שם. להפך, אני חושב שהדבר הזה מאוד יחזק אותו בתל אביב. אבל תקשיב, האנשים האלה, שלושת חברי הכנסת האלה, פיזרו את הכנסת הזאת. אם מיכל שיר צריך להגיד לזה, אבל פיזרו את הכנסת הזאת. וזהו. סיימו את הקריירה הפוליטית נכון לכרגע. וכמו שהם אמרו, השלושה האלה, אמרו שאם זה הדבר הטוב שיצא מזה שנתניהו לא יבחר בבחירות הבאות, אז מצוין. אני מכירה את הכיסטולוגיה יותר מהכל. לא, לא, ירד. אבל אני לא יודע אם זה סינה, צריך להבין, חברים, בערוץ 20, יש גם אנשים עם אג'נדה אחרת, זה לא רק סינה. שהיא לא רק ביבי. לא, אבל אני אומר, זה לא רק סינה. תראה, אבל למה תמיד יש רק לא ביבי? כי בסוף יש פה ראש ממשלה, גם אם גנץ, או לא יודע מי היה כאן, 10 שנים, ראש ממשלה, גם אריאל שרון היה כאן, ראש ממשלה 10 שנים. אז זה היה לגיטימי להגיד רק לא ביבי, רק לא שרון. זה לגיטימי להגיד על רון חולדאי. אתה לא מסכים איתי אבל? למה לא? 22 שנה. היו, היו אנשים שרק אמרו לא חולדאי. אנחנו רואים רגע את אנגלה מרקל בגרמניה, שמנהיגה גדולה... אני בטוח שיש שם אנשים שאמרו רק לא אנגלה מרקל. 15 שנה, לא, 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 לא. לא בפסיכוזה כזאת, ולא בפסיכוזה כמו שיש כאן, וכבר דיברנו על זה מקודם, שהכל פה נהיה ביבי, לא ביבי. אני מסכים איתך שזה לא בווליום הזה, לא בתל אביב, וזה לא היה
גם בגרמניה, אבל אני כן חושב שזה דבר לגיטימי, אחרי שיש כאן ראש ממשלה כל כך הרבה זמן בשלטון, להגיד שאנחנו רוצים משהו אחר שהוא לא הוא. אבל לא מצטרפים לקואליציה, אגב, אם יש מי שלא רוצה שלא הוא. הייתי אומרת שהכל לגיטימי, אם היה פה שיח קצת מעבר. אני משתוקקת לענייניות, נדב, אבל אני אומרת לך... כולנו. עכשיו, ממש לסיום, תקשיב. ניסן קורן הוביל פה מהלך במשך כמה שבעה חודשים. אני מגן שלטון החוק, אני שומר על בתי המשפט, אני שומר על השופטים, אני שומר על היועמ"ש. האיש היום שווה בסקרים, עם חולדאי ביחד, 6 מנדטים. אולי זה פרסה, אתה יודע, כל מה שהוא עשה כאן, אולי זה לא באמת משפיע עד השמאל. אני עוד מוסיפה עוד איזה פרט. נחום ברנע ביום שישי האחרון מפרסם בטור שלו שיחה, גם עם חולדאי וגם עם ניסן קורן, כל אחד בנפרד. באותם ימים הם כבר היו, הם היו 8 מנדטים, זה רק שיצאה המפלגה שלהם. חולדאי היה מאוכזב מהשמונה מנדטים בסקרים, ניסן קורן היה מרוצה מהשמונה מנדטים בסקרים, היום הם על 6 בסקרים. שוב, אני אומר, הסקרים היום זה משהו שבאמת אי אפשר להתחיל. כן, אבל זה לא שחולדאי יהפוך עכשיו ל-20. אבל אם חולדאי יחבור ליאיר לפיד, והמפלגה הזאת תהיה אלטרנטיבה של המרכז-שמאל, אז הם יקבלו יותר. השלם גדול פה מסך על הקו להערכתך? אני חושב שכן, כי שוב, ראינו את כחול לבן. ממה כחול לבן הייתה מורכבת? בסופו של דבר אנשים הצביעו, כי הם לא רצו את נתניהו, כי רצו שלטון אחר. וזה מה שקרה. לכן... יהיה פה שינויים, אנחנו לא נראה את המפה ככה, ויהיו חיבורים, ובסוף הם יהיו אולי מרוצים מהמספרים שלהם, ולדעתי תהיה חבירה שם. אני רוצה לשאול אותו לסיום שאלה, כן. בנט, כן, בנט בכל ראיון, בנט ואילת שקד מקפידים מתוך דף המסרים לומר שהם לא מחרימים אף אחד, הם לא אומרים שהם לא יישבו עם נתניהו, אבל לי יש איזושהי תחושה שהם לא מתכוונים לשבת עם נתניהו, אבל הם אומרים את זה כדי, אתה יודע, עדיין לשמור על הקולות מימין שאולי יכולים להגיע אליהם. אני לא בטוח. אני לא בטוח, כי אני, קודם כל, היה לו ראיון אצלכם בערוץ 20 אתמול מעולה, והוא דיבר... מעולה? הוא היה מעולה? לא, ברמה של ה... ברמה הטלוויזיונית, ההשתוללות של בנט באולפן. אני חושבת שהוא איבד את זה קצת, אבל... לא, אני אומר, היה לו רגע, דווקא אני חושב שלמצביעים, לצופי ערוץ 20 דווקא הוא רצה לנסות להביא את הצד שלו. יותר סוער מהרעיון אצל רינה מצליח, צריך להגיד, זה... הוא לא קם ועזב, הם ילכו עם ביבי, הם ייתנו לו את חבל הצלם. אם נתניהו יציע לו מה שהוא רוצה, בוודאי שכן. מעניין. נדב אלימלך, ערוץ הכנסת, כיף שאתה איתנו, נמשיך להתעדכן. תודה רבה על זה. פרסומות מיד, חוזרים. חזרנו. טוב, תראה, בתחילת השידור אמרנו שיצאו כל מיני כותרות שראש הממשלה שוקל לבקש חסינות. כן. ואמרנו כאן בתחילת השידור שזה לא מדויק, אמנם ראש הממשלה הציף את זה... התקשורת החליטה שהוא... לא, לא, עורכי הדין של נתניהו אמרו שזה נותן לו את האופציה... האופציה, כאילו כן. בגלל שיש פה כתב אישום מתוקן וכולי, שנותן לו את האופציה לבקש חסינות, שכאילו ראש הממשלה מאותת, או עורכי דינו מאותתים לבית המשפט, יש לנו את, את, את הזכויות שלנו, שלא גם כנבחר ציבור. ועכשיו, שים לב, ככה התקשורת, זה באמת, זו תעשייה מדהימה. מי שעוקב, רואה איך התקשורת הזאת עובדת. הסברנו את הדברים? יפה. עורכי הדין של ראש הממשלה מבהירים. ראש הממשלה לא ביקש חסינות. ההתייחסות של פרקליטי ראש הממשלה לעניין החסינות הוא עניין טכני שבא בעקבות סוגיה משפטית שעלתה בימים האחרונים. האם העובדה שהפרקליטות הגישה כתב אישום חדש מחייבת על פי חוק דיון מחודש בכנסת? טרם התקבלה לכך תשובה, ועל כן ראש הממשלה לא דן בעניין. כידוע, בכתב האישום הישן, ראש הממשלה ויתר על החסינות על אף שעמדה לו הזכות לכך. וזאת בניגוד לקמפיין התקשורתי המטעה שטען שהוא לא יוותר על החסינות. תקשיב, לירן, הנדסת תודעה אמרנו? יש לכם דוגמה בשידור חי להנדסת תודעה. מי שצפה בתחילת השידור, אמרנו את זה בתחילת השידור. נכון. תחליט לראש הממשלה, רק הבהירו לי כמה הדברים... נכון, רק צריך להגיד, לא הגישו כתב אישום חדש, גם צריך לדייק, זה לא נכון. תקנו את כתב האישום. לא, תקנו את כתב האישום. זה לא כתב אישום חדש. גם את זה צריך להגיד. תקנו את כתב האישום. לכן לא צריך פה שום דיון בכנסת. אגב, הם לא תקנו את מה שהיו צריכים לתקן, אבל לא משנה. בסדר, לא ניכנס לזה, אז גם את זה צריך לדייק, ואני מצפה מראש הממשלה, ויותר נכון מעורכי דינו. אגב, מה ההבדל בין תיקון לבין כתב אישום חדש? את מתקנת את כתב האישום, או שאת ממש מוחקת ומגישה כתב אישום מחדש. מה ההבדל? תראה, אני לא אכנס איתך לכל ה... גם אם הוספת סעיף, מה ההבדל? יערה, תראי, בסוף, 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 יש פה כתב אישום שהוגש, כתב אישום שחומרי חקירה שהם קיבלו, הבנתי שלא את הכל. בסוף, אם לפרקליטי ראש הממשלה יש מה שיכול לבטל את כתב האישום, בואו בבקשה תוציאו, חבל על הספקולציות. יש לנו באמת דקה. בואו נדבר על הסגר, עוד עדכונים שלך מהמשטרה שאתה מקבל. מה את רוצה לדעת על האכיפה? האם הולכים לאכוף מסכות? האם בתי עסק? האם... איך זה ייראה? האם אנחנו נראה שוטרים בפינות רחוב כמו
שראינו. לא, לא, כאילו, תראי, אני אגיד לך מה, אנחנו, אני הגעתי אגב עכשיו לכאן מפתח תקווה, כל הדרך, ואנחנו בסגר, להזכיר לך. כן. אנחנו כבר עכשיו בסגר. סגר. לא ראיתי ניידת משטרה אחת. אנחנו כן נראה יותר ניידות משטרה, אנחנו כן נראה יותר פקקים. אל תצפו לראות עכשיו חיילים הולכים ברחובות, לא, בגדודים לא. של לא. שוטרים. זה כנראה לא יקרה. כן. זה די הולך להיות דומה לסגר שראינו בחגי תשרי. כן, אבל כן. המיקוד הפעם הולך להיות על מבודדים, המפרי בידוד. מתברר שיש לא מעט חולים מאומתים שמפרים בידוד, והפעם חולים כאלה, אנשים שהם חולים מאומתים לקורונה ויפרו בידוד, ייפתח נגדם תיק פלילי במשטרה. זה בגין הפצת מחלה, זה לא צחוק, זה, את יודעת, זה עונש שיכול להיות אפילו עונש כבד, וזה קורה, אנשים חולי קורונה פשוט מפרים בידוד ויוצאים מהבית. ופה יהיה דגש על הדבר הזה, ואנחנו גם נצטרך לראות האם סוף סוף המשטרה תאכוף בשוויוניות, גם המגזר הערבי, גם המגזר החרדי, וכן, גם בכיכר דיזינגוף בתל אביב, שאנחנו רואים אנשים מטורף. תקשיב, תל אביב, מטורף, זה פשוט מדהים, מטורף, מה שאתה מטורף. הולך שם על הטיילת, זה כאילו... כן, נורא קל לנו, תראי, תמיד מה לעשות, תמיד החרדים מצטלמים יותר טוב, אבל... לירן לוי כתב במשטרה של וואלה ניוז, תמיד כיף שאתה מגיע אלינו לשידור, תודה רבה גם על המידע הזה, תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה בזמן הכנסת שבוע הבא, נחזור בשעה 4. יש שבוע הבא? אין סגר? אנחנו ממשיכים שדר. אתם ממשיכים. תודה לכם ונשתמע.